כולם כנס וברוכים הבאים על 10 עובדות על תרנגולות בחלל, על פלישת התרנגולות. כן, החלטתי לעשות ככה את זה כדי שזה יהיה יותר מעניין. נתנו לי הרבה תגובות, חברים שלי אמרו שאני צריך לשחק במשחק אם אני רוצה לדעת על העובדות. אז עובדה מספר אחת. במשחקים אומרים שאפשר להגיע עד 4 שחקנים, אבל זה לא נכון. ניסיתי ואפשר להגיע עד 2 וזהו. אין יותר. זה או של 2 או 1. עובדה מספר 2, שאתה מתחיל את המשחק. הנה, רק שנייה. אז שאתה תמיד מתחיל את המשחק, אתה מגלה שהבוס הסופי שלך, שהבוס הסופי שאני צריך להילחם מולו, הוא באמצע שבור. כן. השחקן רצה להילחם מולו. אפילו בפעמות שאני שיחקתי, רציתי לתת לו אגופים, אבל זה לא עזר. נתחיל את המשחק, יש יריעה שהיא חשמלית, שאיתה אנחנו נפגש בהמשך. זו העובדה השלישית. העניין שאנחנו נותן תרנגול ענקי, שאנחנו ברור נכסה אותו, 20 חתיכות של בשר, ואם אתה לא מכסה אותו, אתה נחשב לרוע. תרנגול ענקי מתפוצץ, זה עובדה 4. עובדה 4, שתרנגול ענקי מתפוצץ, תמיד יוצא ממנו בשר, ותמיד בכל סוף בוס, גם יש, אתה צריך לעלות, אבל בעניין הזה לא עולים. בשיחה הזאת, זה העובדה החמישית, בשיחה הזאת, השחקן מקלל את הבוס ושולח עליו לייזר. זה סוג של עובדה, אבל עדיין לא הבנו מה הוא אמר, למה הוא כזה אדום. ועובדה מספר 6, כשהשחקן מוציא מחבט, הקרן לייזר פשוט גוררת את המחבט, הורסת אותו ומכניסה את השחקן לתוך חור שחור. ואתם בטח שואלים, לאן נעלם המחבט והחור השחור? ומאיפה בא שחור שחור? את זה נגלה. ועובדה מספר 7, האזור הזה. כן, לא הבנתי מה זה האזור הזה אומר. אולי זה מרחק החלל? עובדה מספר 8, עובדה שאפשר לדעת על שלב הראשון. התרנגולות שבצבע של השלב הראשון הן אדומות, והתרנגולות לפני זה, תרנגולות והתרנגולות דווקא, גם הם נמצאים שוב. אולי כי הם רוצים לנקום? במשחק זה עובדה 9. במשחק יש סוגים של F5, F6, F7 ו-F8. F5 נותן לך חיים. F6 נותן לך טילים. F7 נותן לך פרחים. F8 מבטל את השלבים הכי מעצבנים שאתה רוצה. וזה אתה מבול אחר העמים. ונבטל השלב. והעובדה 10. עובדה אחרונה. זה בקשר לשלב 3. ולשאר השלבים. מאיפה הם מביאים לעצמם בלונים? זו שאלה. כולם בטח עכשיו בטח חושבים לעצמם שזאת שאלה דירטורית, כי בטח הם מוציאים בלונים. אנחנו צריכים לדעת למה הם מוציאים בכלל בלונים, כדי אם הם רוצים לרחב, אני מבין שאני ארוס להם את הבלונים. כרגע בואו נשתמש ב-F6. כפי שאתה רואים זה ממלא לי את זה. עכשיו אני מבזבז את ה-10 טילים האלה לפני שעשו לו בן צ'יטר. אז כן, זה היה 10 עובדות לתרנגול בחלל. תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב, יאללה.